לשמחה, חיים זמנים לששון. פשוט עולם ברשותכם, ירצון שהקדוש ברוך הוא ישים לי על הלשון בדיוק את מה שאתם צריכים לשמוע, ושיהיה את רצון שהדברים ייכנסו ללב. יש פה ספר ישעיה. אנחנו במדבר 40 שנה, אנחנו לא יכולים ללכת שם 6,000 שנה, שמה יצאנו משם? במדבר היינו מכוסים בענני כבוד, ופה אנחנו חשופים, אנחנו עוברים הרבה צרות. עברנו במשך כל ההיסטוריה, מסעי הצלב, אינקוויזיציה, אותו דופה, רדיפות, שואה, מה לא עברנו? והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, למה הוא עושה לנו את זה? אני חשבתי, הרב דיבר קודם על הנושא של מתי הזכר לענני כבוד. דרך כלל זה היה צריך להיות, זה בניסן, זה זכר לענני כבוד של זכר ליציאת מצרים. שאולי זה משהו אחר, שזה אחר כך, אבל על כל פנים, בפשטס, זה זכר ליציאת מצרים. אז חז"ל אומרים, משום שבכולם, בניסן, כולם יוצאים לסוכות, אז זה לא ניכר. בתשרי כולם חוזרים, בתשרי חוזרים לבתים, כולם חוזרים לבתים, אנחנו יוצאים לסוכות, אז זה נראה. ואני חשבתי שאולי אפשר להגיד אותה. 3 מיליון נפשות ידינו כשיצאנו ממצרים, והקדוש ברוך הוא אומר לנו, בואו למדבר. ילדים קטנים, איזה מטרנה פה, שם, מים, שום דבר לא. אנחנו לא שואלים אף שאלות, אנחנו הולכים למדבר. הוא נתן לנו מלון 10 כוכבים. ענני הכבוד היו 4 מ4 צדדים, אחד מלמעלה, אחד מלמטה. נסענו באווירון. רק תראו איזה חסדים. כמה הבאנו איתנו את ביזת הים, גם מה שלקחנו ממצרים, וגם את ביזת הים. תראו לך אחד, כשאו שם 90 חמורים לא דיו. תראו, תחשבו, אם כל 40 שנה היינו צריכים להיסחב עם זה, עם חמורים, עם זה. יש לנו בית מלון, ויש לכל אחד את המקום שלו, ויש איפה לשים אותם. מה זה שמלתך לא בלתה מעליך, ורגלך לא בצקה? אם אתה נותן חליפה חדשה לחייל מהחיית, נותן אותה פעם אחת למכבסה, היא כבר לא נראית אותו דבר. כבר יש מילוי. סתם ככה, אבל עוברים שנים, אתה ניגש לקיר של העננים, וזה מתרחץ לבד, לא צריכים מכונת תפיסה. זה גם גודל עם הבן אדם, וזה תמיד נראה חדש כמו מהחיית. לא צריכים פדיקור, לא, סך הכל יש 3 פרסאות ללכת. שנים אנחנו נמצאים, יש לנו מן שכל מה שאתה רוצה להרגיש, אתה טועם בו. יש לנו את העננים מלמעלה להגן עלינו, כמו שאמרנו, מלמטה זה אווירות. בשביל מה צריכים את הענן השביעי? ליישר את הדרכים. שאלתי, בשביל מה צריכים ליישר את הדרכים? אנחנו בכוח הנוסעים באווירות. למה זה שאין ליישר? אמרתי, זה בשביל הנושרים. אז אני בך כל הנכשלים אחריך, המסכנים שגם הם לא יצטרכו לעלות ולרדת. ועוד סיבה, שהם ידעו לאן לחזור. שמו להם מיד את הכביש לחזור. אני זוכר בתקופות שהרבה ילדים, דווקא אפילו של רבנים, נפלו, הלכו להם לקיבוצים של שומר הצעיר. הייתה הסתה גדולה, הלל, גנבו אז הרבה ילדים. 90% מהילדים האלה חזרו לדת. 90%. אני אומר מה שאני יודע.
זאת אומרת שהכביש הזה, מה שהשם עשה לנו, שיהיה גם לאן לחזור, שיהיה לנו קל לחזור. אז אם הקדוש ברוך הוא הולך לתת לנו כזה בית מלון, למה הוא לא גילה לנו שיהיה לחם ומים? לפחות שיספר לנו שיהיה לחם ומים. אנחנו קיבלנו בגלל זה, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, זה אהבת כלולות, שולחים אחרי החתן לקצה העולם, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי, במדבר, בארץ לא זרוע. אם הוא היה מגלה לנו שיהיה לחם ומים, לא היה לנו את האופציה להוכיח כמה אנחנו מסורים. ושמה אנחנו צריכים את החסד שיזכור לנו חסד נעורייך? הקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם, יצחק ויעקב בארוחה, משמע של יצחק היה לו פחות ניסיונות משל אברהם. יעקב, אנחנו יודעים הרבה ניסיונות, ואיך יעקב עומד בכל הניסיונות האלה? זה לא ניסיונות סתם. אברהם אבינו היה לו עקידה, היה לו ללכת מזה, אבל הוא עובר שכם, הוא עובר איסו וניפד, לובון. מה הוא לא עבר? איך הוא באמת יכל לעבור את זה כך? יעקב אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אלוקים הרואה אותי מעודי עד היום הזה. אומר האור החיים הקדוש, אף פעם לא שאלתי שאלות. תמיד שמחתי עליך, כמו הכבשה מהרואה אל השאלות, היא נותנת לנו רשת לנהל אותה. והאמת היא שהקדוש ברוך הוא כזה טוב ומטיב לכל. הכאבים שלנו כואבים לו הרבה יותר מאשר לנו, אז בהכרח שעושה את זה לטובתנו. לרב גריינמן דצל, זכיתי להיות במחיצתו 60 שנה, הם עלו לנחם כשרבין שפירא נפטר, והיה שם הרב שטיימן. והוא, הרב שטיימן אומר, היה לו שנתיים של ייסורי תופת לרב יהודה, הוא בטח ישר לגן עדן. הרב חיים אומר, אני לא בטוח, דין שמיים זה לא פשוט, אני לא כל כך בטוח. בלילה הוא חולם את רב יהודה, שאומר לו, אני כבר ישר לגן עדן, אבל אילולי השנתיים האיסורים שעברתי, לא הייתי מגיע לשם. זה הבן אדם שלמד 18 שעות ביממה, ואילולי האיסורים שהיה לו, הוא לא היה ישר לגן עדן. אז רב חיים מגיב, אז גם אני הייתי רוצה איסורים. בבוקר הוא היה אדם מחושב, כל סנטימטר של פציעה שלו הייתה מחושבת. איך, אף אחד לא מבין איך, הוא הולך על רצפה חלקה, פתאום הוא נופל ושובר, נשברים לו כל הצלעות, ואז נובר, מאז הוא היה על כיסא גלגלים. כשצלעות נשברים אי אפשר לשים על זה גבס, וזה בפרט כשזה טרי, זה מתחכך אחד בשני, זה איסורי תופת. מה הייתה התגובה של רב חיים על זה? ריבונו של עולם, אני יודע שהאיסורים שלי כואבים לך הרבה הרבה יותר מאשר לי. למה אתה מוכן לסבול כל כך הרבה איסורים? רק בכדי שאני אבוא קצת יותר נקי לשמיים? כמה אני צריך להודות לך על מה שאתה כל כך הרבה מוכן לסבול בכדי שאני אוכל לבוא יותר נקי? אם אנחנו היינו יודעים את הסבל של בורא עולם, אנחנו משיח זה או יינה של תורה או איסורים. כך אומר האור החיים הקדוש על מחיפש ביין סוטו, ומחיפש ביין לבושו ובדם הנביאים סוטו. הם אומרים, אתה יכול להשתיק לי את זה. מחיפש ביין לבושו ובדם הנביאים סוטו, או ביינה של תורה או בדם הנביאים. אם נלמד תורה, אז אין לנו בעיות, אנחנו נעשה אחישנה והכל יסתדר. אם לא, זה בייסורים. אני הייתי 4 שנים באמריקה, מחבב עד למד. בציבור החרדי של כל אמריקה, כולם ידעו, זה מה שקורה, לא היה עוד כזה, זה היה מחבב,
עוד לא היה כזה ציבור ענק בלי עין הרע כמו שיש היום. אז כל מה שקרה כולם ידעו. כל הארבע השנים האלה לא שמענו אסונות. סוף תשכ"ט, חנן רוטשילד הלך בטריו סיקס במשאית, דרסה אותו בסעודה שלישית, והאסון הראשון. שמיני עצרת, בן חבך, במונצי, זה היה שניהם במונצי. אז הוא רקד, הכל, הלך הביתה, בשתיים בלילה, קם, אני לא מרגיש טוב, ונפטר. אני חזרתי מאיסרו חג, לארץ. אבל פתאום, אני בא לארץ, יש פה דברים נוראים. האח של הרב אלברשטם, של רבי שאלברשטם, קראו לו חכם צבי. הוא והבן שלו נסו לאפות מצות ונהרגו בתאונה. ועוד אסון אחרי אסון, עוד אסונות, ופתאום אני שומע גם ארצות הברית המון אסונות. כולם במחלה ופה ושם, אנשים צעירים. מה קרה פה? אני חושב שאז התחיל קושי השיעבוד. עם ישראל יש לו חוש הריח. נשות ישראל עשו קומפיינים. מאז התחיל קמפיין הלושנורי. מה, הם הפכו עולמות לעורר אנשים לא לדבר לשון הרע. עוד הקדוש ברוך הוא שלח איזו אישה בשם חדווה זילברפרב שהיא הייתה חולה, רבי סיגל, והיא נתנה 5,000 הרצאות כמעט בשנתיים עד שהיא נפטרה, ועשו מהפכה בנושא של לשון הרע. אם העולם המודרני רוצה לנתק את הילדים מההורים, עושים אבות ובנים. מה שעם ישראל עושה זה בלי סוף. חז"ל אומרים שכאשר היה קושי השעבוד במצרים, הגברים באמת אמרו, מה שאתה באת זה ואתה זה יש לנו, רק אתם עושים לנו את הצרות משה ואהרון. אבל נשות ישראל עשו משהו אחר. התחילו להרבות בחסד. אומר על זה החפץ חיים, נחית בחסדך זוג אלת. עם החסד שנשות ישראל עשו, הם עשו מנחת לגאולה. נחית בחסדך זוג אלת. גם היום עושים המון דברים. זה לא יאומן מה שעושים. מצד אחד, נורא ביום. יש מישהו, משה אפריגן, לקח 200 בחורים עם זקן בפאות, לקח אותם לבסיס בחצרים, כדי להעביר לשמור עליהם, לא נצח יהודה, לא זה, שומר עליהם, ביקש אותי לבוא להרצות להם. באתי, שאלתי, מי ממכם יודע להכין לבד דף גמרא עם רש? 198 אמרו לי שהם לא יודעים. אני שואל אתכם, בחור בן 18-19, איך זה יכול להיות שלא ידע להכין דף גמרא עם רש? מי השם? ההורים שלו? המורים שלו? שניהם? מה קורה כאן? בחור כזה אין לו מה לחפש בישיבה. הוא לא מבין את השיעור, הוא לא מבין כלום, אם הוא לא יודע להכין לבד דף גמרא עם רש? תדעו לכם שהילדים האלה יבואו אחר כך להורים שלהם, והם יתבעו אותם לדין מהשמיים. איפה הייתם? ומה עסקתם? רבתם עם אמא? רבתם עם אבא? דאגתם לכבוד המדומה שלכם? לנעליים שלכם דאגתם? לחליפות, לשמלות, לכל הלוקסוס, לכל דאגתם? ואותנו הפקרתם, זה אותנו? זה אותנו ואת הבנים שלנו ואת הנכדים שלכם עד סוף כל הדורות, אתם נורמליים? ככה עזבתם אותנו? איזה פרצוף יהיה לנו? ומה עסקתם במקום לחנך אותנו? זה נורא ביום, זה לא פשוט. אבל מצד שני, תדעו שיש לנו אלפים אלפים של בחורים שבגיל 18-19 יודעים ש"ס ושולחן ערוך. ישיבה ספרדית כמו כיסא רחמים. דרך אגב,
אני פעם אחת ראיתי את רבי רחמים חי חביתה כהן, זכיתי לראות אותו, הוא נפטר בגיל 59. ואז עוד הייתי בן 20, קראו לי לתת הרצאה בברכיה, ונכנסתי אליו, היה עליו כמו שמש, כזה אור, אור עצום. אני נבהלתי מהאור. ותראו באמת הוא זכה על שמו, גם בברכיה עצמה יש ישיבה טובה, אבל גם כיסא רחמים, ישיבה של בחורים, רובם עם זקנים ופירות, רחוק מהרחוב, רחוק מהשטויות, ויושבים ולומדים, עמלים בתורה. ויש הרבה בחורים, זה לא יאומן. בגיל 8 כבר יש הרבה שיושבים ולומדים בשיעור של דף היומי. והם יודעים יותר מהזקנים, כמו שהם יודעים לתקתק על המכשירים יותר מהזקנים, ככה הם מבינים יותר. לא יאומן כמה ילדים יושבים ולומדים תורה. ואל תחשבו שזה דבר מובן מאליו. זה בכלל לא מובן מאליו. חושבים שאם אתם הייתם יודעים כמה הסתרא אחרא עובדת להשכיח מאיתנו את התורה, כמה שהסתרא אחרא משקיעה בזה. אני רק לאחרונה שמעתי שהנוצרים מודיעים שמשקיעים 43 מיליון דולר לשנה להיכנס לראש של החרדים. מה אתם חושבים לבד? יש את כל האייפונים, את כל זה ואת כל זה, הכל. זה מתוכנן. מתוכנן. ביל גייט תכנן עם לוז. הוא עומד בלוז שלו. עם כל מה שעשה בשביל לגנוב לנו את הראש. היום כבר גם החילונים מבינים שהדברים האלה הם הרס. אנשים נהיו סינתטיים. ילדים אומרים לאבא, אבא, מה שיש לך אייפון? אתה לא רואה אותנו? קומיה של מרמרת חשבון. אמא, את לא רואה אותנו. ילדים מאוד מאוד מוכזבים מההורים. יש להם וילות, יש להם בתים יפים, אבל אין להם חיים. ושבמצב כזה יש כל כך הרבה תורה, אנחנו באנו לארץ ממש, מה שנקרא צדיק ט' 39. אני הייתי בן 10 בערך בקום המדינה. תל אביב הייתה מלאה מלאה עם חרדים. בדרום קרה פעם הפגנה בשבת, עוד בימי המנדט, כשהתחילו לנסוע מוניות בשבת, ספונטנית, תוך שעתיים שלוש, 5,000 איש התאספו להפגנה בשבת. הם לא באו במכוניות, זאת אומרת שהם גרו שם. אבל כמה ישיבות היו? ואפילו הרבה אדמו"רים בתל אביב, אבל ישיבות לא היו. הייתה את ישיבת היכל התלמוד, לא היו שם הרבה ישיבות קטנה, היו איזה 40. הייתה ישיבת ויז'ניץ, אחד ליד השני, שם היו 20, מגיל 11 עד 20. ישיבת בית יוסף הייתה ישיבה גדולה, שם אולי היו 50. היה ישיבה של גור, שפת אמת, חידוש הערים קראו לזה, גם לא היו הרבה תלמידים. אבל תחשבו על ויז'ניץ, 20 תלמידים. אני עוד למדתי שם בויז'ניץ, החזון איש נתן לי ללכת לשם. אני לא עשיתי שום דבר בלי לשאול את החזון איש. מגיל 6.5 עד 16.5 אני הייתי צמוד אליו. אנחנו גרנו בתל אביב, כל שאלה שהייתה לי, הייתי עולה ל-54, גרנו לא רחוק מהתחנה המרכזית. זה היה נוסע, התחנה הסופית הייתה לא רחוקה מאיפה שהחזון איש היה גר. כל דבר הייתי הולך אליו. אז כשרציתי לעבור לויז'ניץ, אז גם שאלתי אותו, והוא הסכים. למה? אני לא מבין, אבל הוא הסכים. ראיתי מה שקורה, הלכו לראות היום בויז'ניץ. אלפים, אלפים. התחתנתי מישיבת מיר ב-56, היינו 80 בחורים עם אברכים ביחד. היום כשהם יוצאים לאוכל, חוזרים, אתה חושב שזה איזה הפגנה? בלי עין הרע. כמה בחורים יוצאים רק
הארץ מלאה ישיבות. מלאה ישיבות ומלאה תורה. ובעצם, בפרשת וילך כתוב, אם אמר לך צרות רבות ורעות, בענתה השירה הזאת לעת בבני ישראל, זאת אומרת, שירה תאזינו לעת שהקדוש ברוך הוא הזהיר אותנו שזה מה שיקרה. אבל באותו פסוק כתוב, כי לא תשכח מפי זרעו. הרבה אנשים הסכימו ללכת בשמחה לכבשן האש בשואה, בגלל הפסוק של ההבטחה, כי לא תשכח מפי זרעו. מה שמה מזכרם הגרמנים האלה? ידעו על מישהו שהוא מלחין מיוחד, אז הם רצו שהוא ילחין להם שיר. זה כשהם יצאו מבתי המרחץ, היהודים לשמצה, בלי בגדים, בלי שערות, עקרו לכולם את השיניים של הזהב והכסף מהפה, והוא רוצה שהם ישירו, שילחין שיר. ובמקום ילחין שיר. במקום הוא הלחין שיר על המילים, אנחנו נבלה אתכם, אנחנו נעבור אתכם. 300 איש נתנו יד ביד ושרו עם אקסטאזה, אנחנו נבלה אתכם, אנחנו נעבור אתכם. הם לקחו את הכוחות האלה. עוד יותר מתבוללים, שכבר עזבו את התורה, עזבו את הכל. אך שימה, ממסרו איזה כפורת של פרוכת, שהיה כתוב שם, זה השאר לשם צדיקים יבואו בו, שמו אותה על תאי הגזים, להראות, הנה אתם רואים? ראו איזה 50 מתבוללים, גם כן ככה, אחרי המרחץ. מה הם אמרו? מה? באים להודיע לנו מהשמיים שיש לנו עתיד. אנחנו פה נשרף, אבל אנחנו מקבלים עולם הבא, והם נכנסו לתוך תאי הגזי בשמחו. שמחו! בשמחו הם נכנסו. כל הניסיונות שאברהם אבינו עבר, ויצחק ויעקב, זה היה בשבילנו. ולוקנו זה מידת הדין, לוקנו ולוקי אבותינו, כל אחד בנפרד. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, כל האיסורים שלהם, הניסיונות, ולוקי יעקב, וזוכר חסדי אבות. דרך אגב, אם אברהם לא היה עובר את ניסיון העקידה, אז הצאצאים שלו לא היה את הכוח לעשות בשואה מה שהם עשו. כל הניסיונות שעברו עם יוסף, לא היה עובר את הניסיונות, אם הייתם יודעים איזה ניסיון, כל השנים, 10 שנים שהוא ישב, אז כתוב במדרש שעוד בא לטרטר אותו כל יום בבית הסוהר. ויוסף עמד בכל הניסיונות האלה, ואף פעם לא היה לו שאלות על בורא עולם. ואף פעם לא שאל למה, ומה, ומי. אחר כך ידעו למה. בשביל להיות שליט בעולם כמו שיוסף היה, היו צריכים לעבור את זה. בלי זה זה לא היה שייך. הגמרא, המשנה אומרת, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. אז יש אבא אמינא בגמרא שיגיד הטוב והמתים. אומרת, אמרה, לא יכול להיות, יש ברייתא שצריכים להגיד עיין האמת. אז משם, המסקנה של הגמרא שצריך באמת להגיד דיין האמת, אבל להגיד בשמחו. חזרתי משתי המנוחה מטיפולים בארצות הברית, הבנות הקטנות שלי, 13 ו-15, נודע להם בבית ספר שהאימא חולה, לפני 26-27 שנים, עוד לא היו כל כך הרבה חולי סרטן כמו היום, השם ירחם. ונודע להם בבית ספר שהאימא חולה. אנחנו היינו באמריקה. כשחזרנו, הם שאלות אותי, אבא, זה נכון? מה אני אגיד להם שזה לא נכון? נכון. אז אבא, מה עושים? אז אמרתי להם את המשנה הזאת. חייב אדם לברך. שאלתי, איך הקדוש ברוך הוא יכול לדרוש מאיתנו כזו דרישה?
רחל דרכי נועם, כל נתיבותיה שלום. איך הוא יכול לדרוש מאיתנו להגיד דיין האמת בשמחה? אז אמרת להם שאת זה הוא באמת לא דורש. מה שהוא דורש מאיתנו זה מסתכם במילה אחת, אמונה! תאמין לו שהוא אוהב אותך פמיליה. אבל כשתראו את הפירוש המשניות לרמב״ם, הוא אומר שצריך להתיישב ולהגיד דיין האמת בשמחה, וגם אם זה לא היה הלכה, אז השכל מחייב, משום שאתה לא יודע ממה יצא טוב, ממה יצא, הדבר הכי גרוע יכול לצאת ממנו הדבר הכי הטוב. והדבר הכי הטוב יכול לצאת ממנו הדבר הכי גרוע. לכן, כיוון שאתה לא יודע, אבל אתה צריך לסמוך עליו שהוא אוהב אותך פי מיליונים, ומהשם נשמע היה רק טוב. מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. שואל האור החיים הקדוש, למה הרעות בלשון רבים והטוב בלשון יחיד? אומר, יש טוב שאתה מקבל מתנה, אבל טוב שהרווחת. אבל רעות אין, הקדוש ברוך הוא לא שולח רעות. גם מה שנראה לך הדבר הכי גרוע, זה רק לטובתך. אני אספר לכם סיפור אחד, שזה בעצם ממחיש לנו את הדברים. ההורים שלי היו אנשים מאוד מיוחדים, מאוד מאוד מיוחדים, בבין אדם לחבר, או בבין אדם למוקרים. אבא שלי לא היה נקרא תלמיד חכם, שלחו אותו מגיל 11, מגליציה להונגריה. אמא שלו פחדה שהוא יהיה רב גדול, כל האחים שלנו היו רבנים בגיל 18, נפטרו בגיל 23, אז היא שלחה אותו ילד לבד. איך הקדוש ברוך הוא גלגל את הדברים. אמא שלי הייתה צדקת עולם, איך הקדוש ברוך הוא זיבק ביניהם, וגם דבר נפלא שבעולם, לא יומד. אבל הם הקימו בית לתפארת, הם היו עשירים גדולים, 40 אורחים כל שבת. הם אמרו לרב, ביקש מהם כסף לבנות בית לאורחים, להכנס הסומכים. אבא אמר, אורחים צריכים בבית, לא להכנס הסומכים, יש לך בעיה? כל אורח שבא, אתה יכול לשלוח אותו אליי. זה היה כפר, לא היה עיר. אז את כל האורחים הוא שלח אליו, אלה בערך 40 אורחים כל שבת. אבל כל ההתנהגות שלהם, כל ההתנהגות הייתה התנהגות מיוחדת. אתן לכם דוגמה אחת. הם באו מפולניה. ואבא היה עשיר של העיירה. הילדים שלו למדו בחיידר, ועל ילדים סנטו בהם. פולה, כאילו... ביזו אותם, אתה פולני. אבא לקח מלמד מפולניה שילמד, 5 ילדים ארזים היה לו, שילמד אותם תורה. אבל את השכר לימוד בחדר הוא המשיך לשלם. הרבה אנשים היו עושים כך. פוגעים בילדים שלו. הוא צריך לקחת להם מלמד, הוא ממשיך לשלם שכר לימוד. זה רק פן אחד ממה שאבא היה. היה מאוד גדול. את החזון איש החזיק ממנו כך. הוא ידע כמה שהוא גדול. יום אחד מישהו מלשין, אחד מהקונקורנטים, שהם זייפו מסמכים שהם נולדו בהונגריה, שהם לא נולדו בהונגריה. על שנה הזו עלתה ביוקר. 8 שנים הם היו בבית הסוהר, ננאו. פעם עשינו לילה סדר בבית הסוהר עם כל הילדים, הבר מצווה של אחי היה בבית הסוהר. משפטים, 8 שנים משפטים. מגיע המשפט האחרון, אבא שואל את העורך דין, מה הצפי שלך? אז הוא אומר, אם אני ארגן לך 6 שנים מאסר, עשית עסקה טובה. אחרי 6 שנים תהיה אזרח מן המניין, אז תוכל להמשיך לנהל את העסקים. אז אבא אמר לו, קח את הכסף, ואל תבוא למשפט, אני אצג את עצמי. השופט שואל את אבא, מה יש לך להגיד? מראות והקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. הוא מכניס לשופטים המכובדים לראש מה לחשוב, ולפה מה לומר, אז הוא הכתובת, ואליו אני פונה, שיכניס לכם לראש את המחשבה הנכונה, ולפה את המילים הנכונות,
ושתזכו להוציא דין אמת לאמיתה. יש לו 10 ילדים שהולכים לזרוק אותם לגבול, ובגבול יחסלו אותם. משפט אחרון, אני יכול להגיד, אדוני השופט, 40 שנה אני נמצא פה, אין עליי אף כתם, דבר אחד, רציתי להציל את נפשי, וזייפתי מסמכים. אתם לא יכולים לוותר על כזה דבר ברצינות? יש לי ניסיון של 40 שנה שלא עברתי על שום חוק. הוא לא מתחנן אליהם. יש בעל הבית. אין עוד מלבדוי. יש לך אין עוד מלבדוי גדול מזה? לא אתה בעל הבית, הוא בעל הבית. אליו אני פונה, לא אליך. שופט שולח אותו ל-10 דקות החוצה, אחרי 10 דקות הוא חוזר, הוא אומר, אדון שכטר, הוא בעל אופי נעלה, ולכן אני משחרר אותו מכל אשמה. וזה סייעתא דשמיא. אבל עד שנה הוא חייב לעזוב את הונגריה. נותן לו שנה לחסל את העסקים, הוא חייב לעזוב את הונגריה. אבא לוקח את רשות הדיבור, כמובן הוא מודה להם. הוא אומר, אתם אומרים לי לעזוב את הונגריה, זה כבר היה שנת צדיק ח', מה שנקרא 38, זה היה מאוד קרוב כבר, לשואה. כבר לא היה מישהו שירצה להכניס אותנו בכלל. אז הוא אומר לשופט, אתה יודע שאין עכשיו מצב שמישהו יכניס אותנו. אני הייתי עוזב את הונגריה, אבל מי יקבל אותי? הוא צודק, אני מטיל על הממשלה ההונגרית לארגן לו או ויזות לאמריקה או צרטפיקטים לארץ ישראל. אמריקה היה מקום של רווחה, של עושר. אם הוא יחסל פה את כל העסקים, הוא יבוא עם סכום מאוד גדול לאמריקה ויתחיל את החיים מלמעלה. אבל הוא כבר ידע מהניסיון, שמשם כל הילדים, נהיים כמעט כל הילדים חילונים. רק אלה שמסרו את נפשם על השבת, הם הילדים שלהם נשארו. אז הוא העדיף לבוא לארץ, על אף שבארץ היה דחקות מאוד גדולה, הוא העדיף להגיע לארץ. הגיע לארץ בדלת ניסן צדיק ט' עם 11 ילדים. אני הייתי בן 2, אחותי הייתה בחודשיים, ונולד לנו פה עוד אחד. אותו אדם שילשין עליו, עשה לו רעה או טובה, הוא ניצל מהשואה בגלל זה. זה מה שהרמב״ם אומר, מהדבר הכי גרוע, הולכים לרצוח פה אישה ו10 ילדים. אין עוד מלבדוי, הוא לא מתחנן אליו. מעניין, רש"י יש בשיר השירים משהו מאוד מאוד מעניין. רש"י אומר, לא ידעתי. נפשי שמתני מרכבות המין עדיף. מסביר רש"י כך, לא ידעתי לפנות אליך, פניתי אל כל הנדיבים אל הגויים האלה. אני עצמי גרמתי לי שהם רוכבים עליי, אני המרכבה שלהם. לא ידעתי, נפשי שמתני מרכבות המין עדיף. ומה הם רוצים אחר כך? מה הם אומרים לי? שובי, שובי, השולמים. שובי לאמונה שלנו. זה כל המטרה שלי. היום אנחנו רואים את זה במפורש. זה קורא קרן ידידות, והכל הם אומרים במפורש שזו המטרה שלהם. חסד לאומים חטאת. אבל כשיש לו 10 ילדים שהולכים לזרוק אותם לגבול, ושם ירצחו אותם, והוא לא נבהל, הוא פונה לבורא עולם. אין עוד מלבדוי. ועל ידי זה הוא ניצל מהשואה. אבל אני שאלתי את עצמי שאלה. כל טוב ויפה. אבל את האין עוד מלבדוי יכלת לעשות במשפט הראשון, למה חיכית 8 שנים? ואתם את השאלה שלי. אין עוד מלבדוי זה סגולה לנטרל שופטים. אני לא יודע אם הוא ידע את הסגולה או שזה באמת היה לו בדם. אבל זה סגולה, אבל את זה הוא יכל לעשות במשפט הראשון. מצאתי לזה תשובה, אני חושב שזה תשובה נכונה. המלאך שבא להגיד ליוסף שהוא לא ילך לדותן משום שמתנכלים לו להרוג אותו, ואם יוסף כן הלך, אז המלאך לא מילא את השליחות. כך אומר האור החיים הקדוש. שואל, הרי המלאך לא מילא את השליחות. עונה האור החיים כך, שבשביל להיות שליט כמו שיוסף היה,
אז העשר שנים ועוד שנתיים לא הספיקו. היה צריך עוד קצת מסירות נפש. אז שלחו את המלאך שיגיד ליוסף לא ללכת, ויוסף במסירות נפש לא מקבל לשון הרע, והוא כן הולך, ואז קורה מה שקורה, אז בזה הוא מילא את השאה שהוא יוכל להיות כזה שנים. ככה מסביר אור החיים. מה הקשר לאבא שלי? רוב הילדים נולדו בשמונה שנים. מי מגדיל משפחה כשיש, הוא יודע שעל המשפחה יש איום שמחסלים לו את הילדים. זה לא בגלל שפרנסה קשה, לא קשה. יש פה איום שיחסלו את הילדים. הוא לא עושה חשבון לאף אחד. הקדוש ברוך הוא אמר להגדיל משפחה, מגדילים. מה יהיה עם הילדים? זה הבעיה שלו, לא הבעיה שלי. ובמסירות נפש, גם כשהיה מסירות נפש, ללכת לטבול, אין. הם לא ויתרו על אופציה אחת בשביל להגדיל את המשפחה. מה הקשר למה שאמרתי קודם? הקדוש ברוך הוא ידע שתהיה שואה עם החשבונות שלו. והרבה הרבה משפחות הוא יצטרך לשלוח ישר לשמיים. ואת המשפחה הזו ירצה להציל בגלל המעשים טובים שלהם. אז מה הוא עשה? נתן להם אופציה של מסירות נפש, שהמלאכים יבואו לשאול אותו, מה נשתנו אלו מאלו? אז הוא יגיד, אלה הביאו את הילדים האלה על חשבוני. הם הביאו, לא עשו חשבון, הם הביאו אותם על חשבוני, אז אני חייב להציל אותם. התוצאות? מדהים. היה לי אח בן 17. אבא רצה שהוא ילך לעבוד. לימד אותו מקצוע, והאח אמר לו, אבא, אני לא צריך, כשהוא לימד, רצה ללמד אותו למדי חול, הוא אומר, אני בחיים לא אצטרך את זה. אבל אם אני אצטרך, מה שאחר לומד בשנתיים, אני אלמד בצ'יק צ'אק. לא חשב, כן, לא. הוא שלח אותו ללמוד מקצוע בקורא יהלומי. צריכים ללמוד לפחות שנה. אחרי שבוע בא המורה, לאחי היה כיבודה, לי לא היה את הכיבודה בזה, שמדל לחיים. והייתי מאוד תקיף, אני הפכתי את כל המשפחה למשפחה של תורה. הייתי מספר 10. אני נלחמתי. אבל אחי היה בעל דרך ארץ, כיבוד אב, משהו מדהים. אז הוא הלך ללמוד את המקצוע, אחרי שבוע בא המורה, ואומר לאבא, הוא כבר יכול לצאת להרוויח. באותו יום בא שליח של החזון איש, לקרוא לו ולאמא, הוא רוצה לדבר איתם. ואמר להם שיתנו לו להמשיך ללמוד. אבא שלי אמר לו, תראה, אנחנו הונגרים. הילדים שלי כולם עובדים בגיל 15, אז אנחנו נותנים לכל הילדים ללמוד בישיבות כמו היום. היום זה גן עדן. אף אחד לא רוצה אפילו לקחת בן תורה לחתן, ממה הוא יחיה. אז אפילו אנשים כאלה צדיקים, היה להם שאלה ממה הוא יחיה. וממה אתה חי? ובעבודה שלך, אתה רק רוצה השתדלות. אבל במציאות זה היה המצב. אז אבא לקח מורה מיוחד, תלמיד חכם גדול, הרב הרץ, השוער של הרב סילמן, למד איתם שעתיים בבוקר, שעתיים בערב, ואמר לו, חזני, זה הדרך שלנו. אומר לו, חזני, שלשנתיים תן לי אותו. תן לו להמשיך עוד שנתיים. אז אבא אמר, שנתיים בסדר. בדיוק לשנתיים הוא קיבל חום גבוה ביום חמישי וביום רביעי הוא נפטר. וזה לא היה ילד סתם. חזון איש כתב את הנוסח של המצבה, יש לי עוד את אותו כתב שהוא כתב, אבל הוא כתב שם מילי חובתו בעולמו בימיו הקצרים, שקוד ללמוד תורה באהבה עזה, לא באהבה רבה, ועוד כל מיני דברים, בסוף כותב, עזב אותנו כבר שיפסר ולא חטא. יודעים להגיד על ילד בן 17, והוא כותב, שמו הטוב הולך לפניו, הרב חיים. אחרי שנתיים, אחותי נהיית, ילדה בת 14 וחצי, מקבלת דיזנטריה, ושכבה חודשיים בבית חולים. אז עוד לא היה אנטיביוטיקה, אבל זה היה עיקר המציאות, וזהו. חודשיים,
יום אחד אני נמצא בבית עם חבר, בלילה אנחנו אמרנו נלך להגיד 12 פעמים יענך עם כל הכוחות ונביא לאחותי רפואה. באמצע הפעם השביעית אני אומר לה, יש לי פה קיר, אני צריך ללכת לראות מה קרה. בית חולים היה במרחק של 5 דקות, רצתי לבית חולים, אבא ואמא יוצאים מולי ואומרים לי, לפני 5 דקות היא נפטרה. אני הרגשתי את השנייה של הפטירה. ומה אבא אומר לי? המשנה אומרת שהבוכה על מיתו, הגמרא, שהבוכה על מיתו יותר מדי, על מת אחר הוא בוכה, כלום אתה רחמן יותר ממני, וזה נפסק בשולחן ערוך. כנראה שבכינו על חיים יותר מדי, יותר ממה שמותר. אתה חושב על איזה חיים, על גדול הדור. ולכן הקדוש ברוך הוא קיים בנו את הגמרא, ולקח לנו את רבקה, החלטנו לעזור בתשובה, ולקבל בשמחה כמו שהשם רוצה. אנחנו יודעים כמה שהיית קשור לאחותך, אנחנו מתחננים אליך שתקבל בשמחה כמו שאנחנו מקבלים. 5 דקות אחרי הפטירה. ותחשבו במי זה מדובר. אדם שהיה מפונק. נכון, הוא היה נדיב, הוא נתן המון המון פתקה. בגלוי ובסתר. אבל הוא עצמו היה מפונק, לא יכל להתנגב במגבת. שמישהו ניגב פנים, הוא לא יכל נגב ידיים. ואני הולך איתו שבועיים לפני הפטירה, לקברי צדיקים, ואני שומע אותו מדבר על בורא עולם, ריבונו של עולם, עם המחיר שאני צריך לשלם, זה שרבקה לא תישאר בחיים, להיות עני, פושט יד, פרוטות, לשכב בין עניים שרוכשים עליהם קינים, כל האיסורים אני מוכן לקבל עליי. רק תשאיר לי את רבקה לבחיים, רק תשאיר לי אותה. 5 דקות אחרי הפטירה, הוא כבר יכול להגיד לי שהוא מקבל בשמחה. אמונה, אמונה, זה אמונה, להאמין בבורא. אז מה כבר עוד מעט חולף לי? זה היה בשבילי שיעור באמונה, עברתי הרבה ניסיונות בחיים, ועברתי אותם ככה בקלות, בגלל שבצורה הזאת למדתי מההורים לקבל. זה הרווח הוא כולו שלי. פעם מישהו, היה לי איזו עסקה שההוא היה קרוב, משפחה קרוב, הוא הכחיש, המצב השתנה, אני כבר לא אעריך בזה, אבל הגיע לי הרבה יותר, והוא אמר שמגיע לי פחות. ההבדל גדול במה שהוא אמר ובמה שהגיע לי. לא הייתה לי ברירה, לקחתי מה שהוא אמר, מה אני אעריך איתו? אין לי הוכחות. אחרי 2-3 מצאתי הוכחות שהוא יודע. הלכתי לרב שלי לשאול, מצאתי הוכחות, מה עושים? הוא אמר לי, כסף אתה לא תראה. כסף לא תראה. את הלב שלך אתה תאכל וקרוב משפחה תפסיד, שב בשקט. עצה טובה או לא עצה טובה? אבל זה קשה לבצע. אבל זה עצה טובה. גם אני מודה שהיה לי רב כזה שנתן לי את העצות האלו. אין דם, אין לו שכל. כל דבר זה לטובה. אבל באתי לדבר על סוכות ודיברתי על משהו אחר. אני אגיד לכם מה הקשר לסוכות. הקדוש ברוך הוא זוכר חסדי אבות. שאומר, זכרתי לך חסד נעורייך. חסד, כאילו שעושים איתו חסד, זכרתי לה חסד נעוריי. אנחנו חיים מזה. לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה לגלות לנו שיהיה לחם ומים, שאנחנו נפסיד את האופציה להראות ונפסיד את הזכרתי לה חסד נעורייך. ואז עכשיו לפי זה, אז אני יכול להבין. ברוך הבא. לפי זה אמרתי שבעצם למה אנחנו עושים את זה בתשרי ולא לא בניסן, משום שהקדוש ברוך הוא רצה שנעשה חג מיוחד לזכור שכשהולכים עם הקדוש ברוך הוא לא מפסידים.
הקדוש ברוך הוא אומר מדבר, הוא נותן מלון 10 כוכבים. לזה אי אפשר להרבב עם המצות ועם המרור ועם החרוסת והכל. לזה צריך חג מיוחד. לכן הוא נותן לנו חג מיוחד, ואני חושב שזה מרומז בפסוקים. למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציאו אותם מארץ ישראל. אמרתי מדבר, איפה הושבתי אותם? בסוכות. אז גם מה שקורה לנו היום, צריכים לדעת שזה בסוכות, שזה אלוקים, השם ממך לא חסרת דבר, קרבת אלוקים לי טוב. אנחנו נמצאים בסיטואציה מאוד מאוד מעניינת, פוגעים בשבת, וזה לא הרצון של הציבור. אני כמעט כל שבת נמצא במקום אחר, גם החילונים היום ליל שבת אתה לא רואה כמעט, או עקיבא או יהודה, איפה שאתה בא כמעט לא רואה מכוניות בליל שבת. יש אווירה של שבת ברחוב. רוב החילונים כבר היו רוצים לשמור מצוות אם מישהו עכשיו היה בא ומעורר אותם. אבל יש אנשים שיש להם עניין לעקור את השבת. כואב להם האווירה של שבת שיש ברחובות. מחר מחרתיים הם יחזרו בתשובה. לכן הולך להם בחיים לעקור את האווירה של שבת. ומאחריהם עומדים הנוצרים, וזה לא משחק. אני כבר לא יכול לדבר, כבר הזמן עבר, אבל אני רק אגיד לכם דבר אחד. כמעט כל הממשלות נפלו על שבת, חוץ מהממשלה של ברק, ושם לא ידענו איך הממשלה לא נופלת על שבת, והקדוש ברוך הוא פתח את העיניים, יש סיפור עם הסכם אוסלו וזה וזה, ובסוף אז עשו עוד הפעם בחירות לרשות הממשלה, ועל מי, על מי הוא שמח? הוא שמח על הערבים. מפנק את הערבים, כולם יבחרו בו, כשבחרו בו פעם שנייה, אף אחד לא יעיז למצמץ. ואז כשהוא היה בטוח שרשות הממשלה בכיס שלו, אז הוא הוציא את השפנים, שהולך לעשות מהפכה חילונית, את היהודים מהתעודת זהות הוא הוציא, הוא אומר שיעשה בתעמי ירושלים יהיה תחבורה ציבורית, יוכלו להתחתן כהנים עם גרושות, יוכלו כל מיני דברים. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? שבועיים, אני זוכר את זה כמו היום, שבועיים לפני הבחירות הוא שלח 500 מיליון דולר לפלסטינים, היה בטוח שכל הערבים יבחרו בשבילו. בסוף מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? יום לפני הבחירות המופתי המוסלמי מכריז שלמוסלמי, לפי ההלכה המוסלמית, אסור לו לבחור בראש ממשלה יהודי, וככה הוא גמר אותו. זאת אומרת שהוא רצה להראות לו שכולם ידעו מה הוא רצה לעשות. גם היום זה שהלכו כבר פעמיים לבחירות, זה סתם השחתה של בני אדם בגלל אינטרסים אישיים. הוא מוכן את כל התושבים לשלוח ולהוציא להם 3.5 מיליארד על בחירות מחודשות, והנה פעם שנייה ועוד מעט פעם שלישית. אז איפה הקדוש ברוך הוא? מה אנחנו ביקשנו? מלוך על כל העולם כולו בכבודו. לא עשית לנו את זה במצרים. אם אתה היית עושה ש-20-30 חבר'ה מאלה שעוינים אותנו הולכים לישון באותו לילה ובבוקר אף אחד מהם לא קם כמו המחנה, כמה יהודים היו חוזרים בתשובה? למה אתה לא עושה כזה דבר? אנחנו מבקשים אותך, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. אין לו בעיה לעשות את זה. למה הוא לא עושה את זה? הוא רוצה אותנו שותפים לגאולה. הוא רוצה שאנחנו נתקן את דרכינו, תדעו שהגאולה היא בפתח. הבאתי פה ספר ישעיה ואפילו לא פתחתי אותו. אנחנו יכולים לגרום לנו גאולה על ידי הטבת הדרכים שלנו מבין אדם לחברו, על ידי הרבה לימוד תורה, וזה הכל כתוב בפנים, אבל כבר הזמן לא מרשה לי. אבל תדעו שאנחנו צריכים לעשות הקדוש ברוך הוא, הרי בסוף יהיה טוב. אבל בינתיים הוא רוצה לתת לנו את האפשרות להיות שותפים למהלך של הגאולה. כל אחד מאיתנו בזוהר כתוב אפילו כנישתא חודי, אפילו כאילו חודי, כנישתא חודי יכולה להביא את המשיח. אנחנו יושבים פה, אם כל אחד יחליט ללמוד הרבה יותר תורה, לתקן את המצב שלו בבית עם אשתו, עם הילדים, יש כל כך, זמן לא מרשה, ויש כל כך הרבה מה לתקן, הרבה מה לתקן, לשפר, לשדרג. דירה אתה משדרג, מכונית אתה משדרג, הכל את עצמך אתה לא משדרג.
לשדרג, להתחיל להיות משהו אחר. החילונים מסכנים, אני לא יכול להגיד לכם את זה כבר, הזמן לא מרשה לי. בזבזתי אותו על דברים אחרים, על אף שזה לא בזבוז. אבל אנחנו צריכים את המסר שברור לי, שאם יהיו הרבה שיקחו את עצמם ויגידו, ריבונו של עולם, למענך אנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לשפר את הדרכים שלנו בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין כל הנושא של לימוד התורה יותר חזק, אנחנו יכולים להביא את הנס הגדול, להביא את הגאולה ממש ככה, ופתאום יבוא אליך לא, ונראה משיח של אחישנה, שאז לא יהיה את כל הצרות שיצאו בספר אלימה. עכשיו זה הזמן, עכשיו זה הזמן, הזמן של סוכות. עשרת ימי תשובה זה הזמן שהקדוש ברוך הוא מתהלך בקרבנו, יעזוב רשע דרכו. הזמן הזה, הזמן של האהבה, הזמן שאנחנו מתארחים אצל בורא עולם, בבית שלו, יחד עם האושפיזי, יחד עם הכל, אנחנו לבד לא יודעים כמה זה גדול. ברגעים האלה התשובה שלנו תתקבל, בהחלטות שלנו, במשיח יבוא הגאולה, תבוא מהאהבה זה יבוא הגאולה, בלי איסורים, אמן כן ירצון במהרה אמן. הספרים שיש פה, זה עשו אותם על המועדים, וזה יצא טובה גם לתת לילדים מגיל 8, וזה ממש כמו לשמוע דרשות מרב, וזה סך הכל במקום 200, זה עולה 150. שניים כבר לקחו, שניים כבר לקחו. מי שרוצה.